היי, אני נטשה, אני עובדת בסטודיו Different Pulses. כרגע יש לי שיעור עם אחד התלמידים שלי, ואנחנו היום עוברים על קומפוזיציה, על הגוף בן אדם, איך להניח פסטנסיל בצורה נכונה, איך למצוא כל מיני צירים בכל מיני חלקים של הגוף שלנו. כבר אנחנו כמה, יש פה כמה סטנסילים עליי. טאדאם, וגם לרגל, מאחורה. וכרגע החלטנו שאנחנו עושים קעקוע קטן, סתם סטנסיל קטן על רגל שמאל, כי בא לי על שמאל, מעל העצם. אז קוסטר עכשיו יעשה את מה שלימדתי אותו. קודם כל למצוא את הציר פחות או יותר של האמצע של הרגל, ויש פה איזשהו לייפהאק שאני חולקת איתכם. כשאתם מוצאים את השתי נקודות האלה של האמצע, אתם לוקחים סלוטייפ. הנה, קוסטה עכשיו ייקח סלוטייפ. וכדי להעביר קו מאוד ישר מנקודה לנקודה, אנחנו פשוט מדביקים על הלקוח את הסלוטייפ. כמובן אנחנו קודם עשינו חיטוי של המקום, העברנו עליו אלכוהול.